שלום לכולם, כאן אבי מאפל טיפס, ובווידאו הזה אני רוצה לדבר על אפליקציית Mirror 2 של iMyPhone, שמאפשרת לכם להציג את מסך מכשיר ה-iOS או האנדרואיד שלכם במחשב בקלות. אז לפני שנתחיל, לא לשכוח לעקוב אחרינו וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות על כל מדריך חדש. אם הווידאו עזר לכם, תוכלו לתמוך בנו על ידי רכישת סופר תודה ממש כאן מתחת לוידאו. אז בואו נתחיל. כנסו לאתר האפליקציה, אני אצרף לינק בתיאור הווידאו, אז לא לדאוג. האפליקציה זמינה גם למשתמשי Mac וגם למשתמשי Windows. באתר תוכלו לקבל מידע על עוד יכולות של האפליקציה, וזה ברור יותר מה שאני יכול להסביר. הורידו את האפליקציה והתקינו אותה. לאחר ההתקנה אפילו את האפליקציה, ולא לשכוח לחבר את האייפון שלכם למחשב. בגלל שעשיתי את זה כבר בעבר וזה זיהה את המכשיר שלי, התוכנה תציע לי אם אני רוצה לחבר את הטלפון שלי דרך כבל או דרך וי-פיי. לדוגמה הזאת אני אבחר בכבל. לאחר שחיברתם את המכשיר, תופיע לכם הודעה אם תרצו לתת אמון בחיבור הזה. לחצו על לתת אמון, וכמובן הקישו את קוד הגישה של המכשיר שלכם. לאחר מכן, התמונה תופיע בזמן אמת במחשב. לפי הבדיקות שעשיתי, זה עובד מעולה ואין תקיעות, מה שנקרא. האפשרויות שלכם מופיעות בצד השמאלי. סרגל הכלים מאפשר לכם גישה מהירה לצילום מסך, הקלטת מסך, או היכולת להציג את התמונה במסך מלא. בנוסף, אם אני מציג תוכן שמצריך ממני לשנות את כיוון המכשיר, אז האפליקציה מזהה את זה והופכת את זווית הצפייה. הנה דוגמה. זה מעולה אם תרצו להציג ולהסביר לחברים איך לבצע פעולה ספציפית בטלפון בעת שיחת זום או פייסטיים דרך המחשב. כאשר אני מבצע הקלטת מסך, גם כאן ניתן לשים לב שאין תקיעות והתמונה חלקה. ההקלטה נשמרת בתיקייה במחשב לגישה מהירה. ניסיתי להשתמש בפיצ'ר השליטה על האייפון דרך המחשב, שלמעשה מתבצע דרך בלוטוס, אבל זה לא עבד. אני חושב שהחברה תוציא עדכון גרסה שיוסיף תמיכה ל-iOS 16.2, כך שהפיצ'ר יעבוד. זה גם מעולה למתי שאתם על המחשב והטלפון בצד, ואתם רוצים לדוגמה לשחק משחק ולשלוט באייפון דרך המחשב. וזהו, אז למי שמחפש אפליקציה שמאפשרת הצגת תמונה והקלטה דרך המחשב גם למק וגם לווינדוס, שאגב עובד באנדרואיד ו-iOS, זה מעולה. ושוב, הלינקים בתיאור הווידאו. מקווה שאהבתם, לא לשכוח לעקוב, אז עד הווידאו הבא.